כן, הודעה של חיזבאללה. כל החימושים, כל השיגורים, כטב"מים ולמיניהם, חצו את גבול לבנון-פלסטין, הגיעו ליעדם בזמן שתכננו ורצינו. בכך הושלמה משימתנו. הטענות הישראליות הציוניות על התקפת מנע הן הודעות כוזבות ריקות מתוכן. כדי להוכיח לכם שפגענו ביעדים, נסראללה ידבר. זה מחזיר אותי לדברים שאמר לך קודם רונן כהן, שיושב כאן, על כך שחיזבאללה תנסה בשעות הקרובות להראות מה שמבחינתה הוא ההישג שלה במתקפה הזו. אולי כדי לסגור את העניין הזה, הם בוודאי גם שומעים את הקולות בישראל על החלה, לפחות על פי התקשורת של חלקים מהתקשורת בישראל, אבל נסראללה, על פי הדיווחים האלה, צפוי להוכיח איפה ומה עשתה חיזבאללה הבוקר.